נבחן מה קורה כאשר הממשלה מטילה מס בסכום קבוע על כל יחידת מוצר שהיצרנים מוכרים. אז אם יש לנו נקודת שיווי משקל בשוק תחרותי, שעקומת ההיצע רגילה עולה משמאל לימין, עקומת הביקוש יורדת משמאל לימין, ומחיר שיווי משקל P0 Q0, אז הטלת מס מנקודת ראות של היצרנים זה כמו עלייה במחירי חומרי גלם, כיוון שעכשיו מתייקר להם מחיר המוצר, ולכן אפשר להסתכל על עקומת ההיצע כנעה שמאלה בדיוק בשיעור המס. אז S פלוס T זה המצב החדש, כלומר זאת עקומת ההיצע החדשה שכוללת בתוכה את המס. המס הוא בדיוק בגובה T שקלים. אז T שקלים מסיט בכל רמה ורמה של מחירים את עקומת ההיצע שמאלה. אז בואו נראה מה קורה לשיווי המשקל החדש במשק. שיווי המשקל החדש במשק יעבור מהנקודה A שאנחנו נמצאים בה לנקודה B. בואו נסתכל מה קורה בנקודה B. בנקודה B מחיר המוצר עולה, זה המחיר שהיצרנים P שהצרכנים משלמים, P לצרכן. כלומר הצרכן משלם את המחיר P. ומתוך המחיר P, אם אני אוריד את T, את גובה המס, יישאר ליצרן המחיר שלו. כלומר, המחיר פחות המס. אז המחיר פחות המס נותן לי בדיוק את המחיר של היצרן. P יצרן. אז יש לנו מחיר לצרכן, שזה המחיר הסופי, ויש לנו את המחיר ליצרן. אז המחיר לצרכן פחות המס שווה למחיר של היצרן. וגם, מה קורה בשיווי המשקל החדש? בשיווי המשקל החדש, הכמות עכשיו קטנה ל-Q1. אז אנחנו רואים מה עושה מס למעשה. מס מעלה את המחיר, מוריד את כמות שיווי המשקל. ומי נפגע? גם הצרכנים, במקרה הזה, גם הצרכנים נפגעים, וגם היצרנים נפגעים. כיוון שהיצרנים עכשיו מוכרים כמות קטנה יותר, אז גם הרווח שלהם קטן יותר. הצרכנים נפגעים כיוון שהם עכשיו משלמים מחיר גבוה יותר וגם צורכים כמות קטנה יותר. אנחנו יכולים לראות את תקבולי הממשלה ממיסים. תקבולי הממשלה מהמס זה בדיוק המלבן הזה. ההפרש בין המחיר לצרכן למחיר ליצרן, זה כל המלבן הזה שסרטטתי אותו עכשיו באפור. זה אפשר להגיד תקבולי הממשלה, תקבולי ממשלה ממיסים. אז אם נסכם, כשיש לנו מס בסכום קבוע שהיצרן גובה אותו, אז עקומת ההיצע תנוע שמאלה, בדיוק בגובה המס. אפשר להסתכל על זה כהתייקרות של מחירי חומרי גלם מנקודת ראות של היצרן. מבחינת הביקוש, הביקוש נשאר אותו דבר כי זה תזוזה על גבי עקומה. כיוון שכשהמחיר לצרכן עולה, אז הכמות שלו משתנה, קטנה, וזה תזוזה על גבי עקומת הביקוש. לכן אנחנו עוברים מהנקודה A לנקודה B. בנקודה B מקבלים את המחיר לצרכן שהוא יקר יותר מהנקודה ההתחלתית, אבל מהמחיר לצרכן היצרנים צריכים להעביר מס לממשלה, את המס הקבוע. אז הם מורידים את המס ונשאר להם את המחיר שלהם שנקרא המחיר ליצרן. למשל, אם הם גובים מהצרכן 10 שקלים לחפיסת סיגריות והם משלמים שקל אחד מס לממשלה, אז נשאר להם 9 שקלים, אז 9 שקלים זה המחיר ליצרן. תקבולי הממשלה ממיסים זה המכפלה של Q כפול T. T זה למעשה המס כפול הכמות שנמכרה. מה קורה כשהממשלה מבטלת מס? כשהממשלה מבטלת מס אפשר להסתכל על העקומה, על עקומת ההיצע כתזוזה ימינה של עקומת ההיצע, כי יש ביטול של מס, אז בנקודת ראות של היצרן זה כאילו הוזלה של מחירי חומרי גלם. עכשיו אנחנו אומרים שאת המס גובה היצרן, ולכן אנחנו מטילים את המס על עקומת ההיצע. אבל באותו אופן יכולנו לנתח את זה גם מנקודת ראות של הביקוש. עכשיו אנחנו נראה דוגמאות שבהם מס יכול להשפיע על התקבולים של הממשלה
בצורה מסוימת. מה שאנחנו רואים כאן במצב התחלתי של שיווי משקל כזה של עקומות ביקוש והיצע רגילות, הכמות קטנה, וגם לכן הכמות כשהיא קטנה, תקבולי המס של הממשלה קטנים. תחשבו מתי יכול להיות מצב שהכמות לא משתנה על ידי הטלת מס, ותקבולי המס של הממשלה דווקא נשארים גבוהים ולא מושפעים.